מה המצב? אני רוצה להשאיר לכם שיר שהוא לא שיר בהגדרה של שיר, הוא יותר כישוף בהגדרה של שיר כישוף. זה שיר שנקרא פלוגה בקו, זה מפרי עטו של הרב אומן מאיר אריאל, זכרו לברכה. אני רוצה לפגוש אותה פתאום במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה כליל. אני רוצה שזה יהיה לגמרי במקרה, ילדה קטנה אהבתי. אצל חלון רעבה בתור חייל, מה כבר יכולנו להסתיק? נשקפת בזגוגית פתאום, הולכת וקרבה. בתור חייל אני ידעתי להצחיק. מדרגות נאות באיזה קול בו ענק, צרות ומתוק היה גלגול צחוקה. אני יורד והיא עולה אליי, אנחנו רק והגליל כמו איזה עץ רחוקה. החוף הוא מתנמנה, ילדה עם סומק לחי חמומות, צל קריר זוכר על מצחי המדמדם, זה עוד ירוק חרדו עיניה החומות. אוטובוס דחוס מלא רבב, נתחיל אי ודאי, קחו אותך חייל. ומי זאת הנלחצת אליי גב אל גב, ורק צלקת תישאר ממך. קיץ רגעים למנות, ואז כבר באו המסיות. היא לא באה לנשיקה או יתר הבנות, מטור לכרטיסים משנה. ילדה קטנה אהבתי בגליל, בה אני הולך לפגוש אותה לגמרי במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה כליל. יתר הבנות,
בכרטיסים, יכול להיות. אני רוצה לפגוש אותה פתאום במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה כליל. איזה כישוף. Oh yeah.